שמי ליבי, אני מכפר סבא, ואני בן 18. ומי באת? אמא אורלי וטל. טל, תספר לנו קצת עליו. הוא אח. כן. הוא סבבה. תשמע, אתה ורבלי ברמות קשות. אמא אורלי, אהבתי מאוד מה שאמרת. טל, כאילו, באמת לא יותר מדי, ממש יפה. בהצלחה. ליבי בירן מכפר סבא, בן 18, מתופף, כן. מנגן בגיטרה ובפסנתר. מה אתה עושה בחיים? מוזיקאי. מאיזה גיל? לא מזמן. גמרת ללמוד או אתה דילגת על השלב הזה? כן, אני עכשיו בצבא. איפה? במשטרה צבאית. די. כן. מה תפקידך במצח? לא במצח. אני עוזר של המפקד של החמ"ל, בעצם אני לא עושה שום דבר. אני הולך בשלוש הבית, זה התפקיד שלי. אתה בטוח שזה ישודר העניין הזה? עזוב. בוא תעשה עכשיו עריכה. כן. יש לי אחלה מפקד. קוראים לו קובי, אחלה מפקד. הוא נתן לי לבוא לפה. אתה שר לו הרבה? לא. לא. הוא יודע שאתה שר? כן. כאילו, הוא חושב שטוב, זה דחקה יבוא, ישיר, שילך, ובטח יחזור. כן. כאילו, אם זה יהפך להיות רציני, הוא יפרגן לך? אני חושב שכן. אוקיי, אנחנו נגלה את זה בהמשך. בינתיים אתה צריך להוכיח שאתה מספיק טוב. מה אתה שר לנו? אני אשיר בלי לומר מילה. תקרב למיקרופון, אל תפחד. בדיוק, בדיוק, זהו. פוקח את עיניו באפלה בלי לומר מילה, חש את חום גופה ומתקרב, מופתע להיווכח שהיא ערה בלי לומר מילה. היא לא מאמינה שהוא עוזר בלי לומר מילה, בלי לומר מילה. לוקח את גדיו ומתלבש בלי לומר מילה. למה באתי לפה? המשפחה שלי רוצים, כל הפולנים מתים לראות את הזה ואז לדבר עליו. בואי, ראית את... ראית את ליבי? איזה חמוד, יואו, יואו, איך הוא עבר ואיך השופטים אהבו. מוחת הדמעה שהלך יא בלי לומר מילה. היא לא מאמינה שהוא עוזר בלי לומר מילה. עוד רגע והדלת נטרקת ונדמה לו ששמע אותה צועקת והסוף קשה כמו בהתחלה, והוא נוסע ונוסע בלי לומר מילה. וואו, איזה מופע. הגשה בריטית. וואו. זה הגשה בריטית. זה הגשה בריטית. זה הגשה בריטית. הנה הגשה בריטית. אבל אפילו רשמתי, את רואה רשום, הגשה בריטית. ראיתי. וואו. טוב, מה זה אומר? וואו. זה אומר שהוא ביווח את מופע. בלי לומר מילה, רק... בלי לומר מילה, רק שילך ויבוא פעם הבאה מהר. צדי? בלי לומר מילה. בלי לומר מילה. בשורות לי אליך, לך תודיע למפקד שלך שהוא אכל אותה. מביט בה וניגש ומתיישב. עברתי. ברור. זה היה ברור, זה היה ברור. כאילו מה, תראה, הוא סתר, הוא תותח, מה, הוא לא יעבור. אז עברתי. בלי לומר מילה.